לפתור שאלה, בעיות קיצון, שאלון 471, קיץ 2024, מועד ב', שאלה 8 זה בעיית קיצון. הקישור שלה מתחיל למטה, נמצא למטה, אנחנו מתחילים. בסרטוט שלפניכם מתואר גרף הפונקציה fx 3 פחות 6, שלא נתבלבל, 3 פחות 6 חלקי x 3 ופה הפחות. בתחום x גדול מ-0, בסדר בקטע הזה. גרף הפונקציה fx חותך את ציר ה-x בנקודה a מהנקודה b שהיא 8, 0, מעלים, העבירו הנח לציר x, זה 90 מעלות, הנח לציר x, c היא נקודה כלשהי על fx, איכן שהוא פה. נסמן t את שיעור ה-x של נקודה c, t, ואומרים לנו ש-c, ש-t, ה-x של c, הוא נע בין 8 לבין 2. אני כרגע לא יודע מזה 2. מהנקודה C העבירו ישר המקביל לציר X, זה, אז זה 90 מעלות, כי זה מקביל לזה, וחותך את האנך בנקודה D. מצאו את שיעורי הנקודות A, C, D. היות וזה, B, D, מאונח לציר X, כל נקודה על הישר הזה יש לה את אותו X. לכן ה-X של D כמו ה-X של B, זה 8. CD, בסדר? CD, היה כתוב פה משהו חשוב, הביעו בתשובתכם באמצעות T אם יש צורך. זה לא לחשב רק מספרים, אם יש צורך, להביע את T, כנראה את C נביע באמצעות T. CD מקביל לציר X, ולכן כל נקודה על הישר הזה, יש להם את אותו Y. ה-Y של C זה גם ה-Y של D. אז סימנו את C באות T, והיות ו-C נמצאת על הפונקציה, אז אפשר לבטא את ה-y שלה, איך? על ידי זה שנציב את ה-x שלה. אם היה לה x 4, והייתי רוצה לדעת מה ה-y, הייתי הולך ל-x מציב 4. היות וה-x t, אז אני מציב, זה 3 פחות 6 חלקי ה-x של c, זה t. זה גם ה-y של d. נרשום אותו, אני לא יודע אם יהיה צורך. יש צורך כי ביקשו. נקודה a, מה עושים איתה? זה חיתוך של הפונקציה עם ציר x. חיתוך עם ציר x, אז y שווה 0, אני כבר יכול לרשום y שווה 0, ניקח את הפונקציה ונשווה ל-0. 3 מינוס 6 חלקי x שווה 0, נעביר לצד השני 3 שווה 6 חלקי x, נעשה פה חלקי 1, כפל בהצלבה, 3 כפול x, 6 כפול 1. נחלק ב-3, x שווה 2. זה 2, ובאמת אמרו שנקודה c הינה בין 2 ל-8, אז זה מתאים מבין a ל-b. אז הבנו את הנקודות או חישבנו, A, C, D. מיצו את שיעורי נקודה C, שעבורה שטח המשולש A, C, D הוא מקסימלי. בואו נראה מה זה, שטח המשולש A, C, D. הנה אני אעביר אותו. בבעיות קיצון, אני מתרכז במה אתם רוצים שיהיה מקסימלי או מינימלי, תלוי פה במקסימלי, שטח המשולש A, C, D. אז אני כרגע מתרכז לבנות פונקציה שתבטא את שטח המשולש ה-ACD. שטח המשולש זה צלע כפול גובה לאותו צלע חלקי 2. אנחנו תמיד ניקח צלע, תמיד, בוא תמיד נוסיף סייג, בדרך כלל 99% מהמקרים, ניקח צלע שהיא על הצירים או מקבילה לצירים. אני אקח את הצלע CD. למה? כי היא מקבילה לציר X. ואז קל לראות מי זה הגובה שלה. אבל בואו נראה קודם מה האורך של CD. CD, האורך שלה, תמיד אתם רוצים ישר שמקביל לציר X, רוצים את האורך שלו, X ימין פחות X שמאל. 8 פחות T. זה האורך של CD. איפה הגובה? גובה יוצא מקודקוד שמול הצלע אל הצלע, או אל המשכה. היות וזה משולש כאי זווית, זה לא הולך ככה. לכן זה אל המשכה, ככה. אני ממשיך את הישר CD והוא פוגש, הנה הגובה. הוא פוגש את המשך הצלע. כמה הגובה מפה לפה? מפה עד לפה, זה בדיוק כמו ה-Y של C, כן? תסתכלו, הנקודה הזו, אם אתם רוצים את הנקודה הזו, זה כמו ה-X של A, זה 2, וה-Y, כמו שאמרנו, כל נקודה על הישר הזה, ה-Y שלו אותו דבר, 3 חלקי 6T. מה המרחק מפה לפה? זה לפי ה-Y, תטפסו, מפה עד לפה, זה מה שתמצאו. או מי שרוצה את זה טכני, תמיד, רוצה, כמו שפה עשינו X ימין פחות X שמאל, שעושים גובה, או ככה, עושים תמיד Y עליון פחות Y תחתון. כלומר, הגובה, נקרא לו H, אתה שווה 3 מינוס 6 חלקי T.
אז ביטלנו צלע, זה גובה, נבנה פונקציה נקרא לה G, והיא צלע, 8 פחות T, כפול גובה, חלקי 2, אפשר לעשות חלקי 2, או כפול חצי, זה אותו דבר, חלקי 2 או כפול חצי, טוב, נעשה חלקי 2. אז כרגע בנינו את הפונקציה, אבל רואים מה צריכים להיות שיעורי נקודה C, או מה צריך להיות T, כדי שהשטח הזה יהיה מקסימלי. אז אנחנו צריכים למצוא את המקסימום של השטח, כלומר את המקסימום של הפונקציה הזו. אז בואו אולי נפתח סוגריים, נסדר אותה לפני שאנחנו גוזרים. 8 כפול 3 זה 24, מינוס 8 כפול 6 חלקי T, זה 48 חלקי T, מינוס T כפול 3, מינוס 3 T, זה כפול זה, זה יוצא, שימו לב, מינוס כפול מינוס זה פלוס, זה יוצא 6T חלקי T. T ו-T מצטמצמים, זה יוצא 6. חלקי 2. בואו נראה אם ניתן לחבר פה משהו עם משהו. זה יצא זה, וזה יצא מינוס 6. פלוס 6, למה כתבתי T? דברים שבתת מודע צריך להיזהר מהם. נחבר, זה וזה אפשר לחבר, GX שווה 24 ועוד 6 זה 30. מינוס 3T, רשמתי את זה קודם, מינוס 48 חלקי T, וכל זה חלקי 2. תראו, בפועל, זו הפונקציה, אפשר לגזור, כשיש מכנה מספרי שהוא רק מספר, מספיק לגזור רק את המונה, ואז לעשות חלקי 2. בסדר? לא צריך לסבך אותנו, אבל בואו אני אמשיך את זה רגע. אני אמשיך. בעצם מה זה לחלק ל-2? כל אחד מאלה מתחלק ב-2. GX, אני רוצה לפשט אותה כמה שיותר לפני הגזירה. 30 חלקי 2 זה 15. מינוס 3 חלקי 2, זה יוצא מינוס 1.5, אבל T. ופה מה קורה? 48 חלקי T חלקי 2. אתם יודעים מה קורה עם זה? זה בעצם, לחלק ל-2 זה כמו לכפול לחצי. אבל שימו לב, לפי כלל האוזן זה עולה לפה, וזה עולה לפה. 2 זה 2 חלקי 1, וזה קו השבר הגדול. זה עולה לפה בכפל, 48 כפול 1 זה 48, וזה עולה לפה, 2 כפול T. עכשיו באמת את זה אפשר לצמצם. 48 חלקי 2 זה 24. אז כל הדבר הזה זה מינוס 24 חלקי T. טוב, שוב, כמו שהסברתי בהתחלה, היה אפשר להשאיר את החלקי 2 ולגזור רק את המונה. לא חייב לעשות את כל העיבוד הזה. אז זו הפונקציה שמבטאת את השטח. תגידו לי מה T, ואני אגיד לכם, אני אציב את זה פה, ואני אקבל את השטח. אתם רוצים מה צריך להיות T כדי שיהיה, השטח יהיה מקסימלי, אז אתם בעצם רוצים את נקודת המקסימום של זה, את ה-T שגורם למקסימום, אז בואו נגזור. נגזרת של 15 זה 0, מינוס 1, T שלנו זה X. מינוס 1.5 T, הנגזרת של זה מינוס 1.5. מינוס, אני שם את המינוס. עכשיו תשימו לב, ה-24 חלקי T, זה פונקציה בפני עצמה. אנחנו נגזור אותה לפי מנה. כשיש X במחנה, תמיד אנחנו נגזור לפי מנה. נגזור, שמור, פחות שמור, גזור, חלקי מחנה בריבוע. גזור, זה 0, כפול שמור, זה 0. שימו לב, המינוס הזה שמתי אותו פה. גזור 0 כפול T זה 0, פחות גזור, נגזרת של T או של X זה 1, כפול 24. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. 0 אין מה לעשות איתך, מינוס ומינוס זה פלוס. זו הנגזרת. ניקח את הנגזרת ונשווה אותה ל-0, כמו שמוצאים כל פעם קיצון, אנחנו רוצים למצוא את המקסימום, אז מינוס 1.5, מינוס 24 חלקי T. טוב, מינוס 1.5 פלוס 24 חלקי T בריבוע שווה ל-0. אתה תעבור לצד שני, קיבלנו 24 חלקי T בריבוע שווה 1.5. כפל בהצלבה, 1 כפול זה זה 24, זה 1.5 T בריבוע. עכשיו באמת כל אחד איכשהו רגיל, מי שרוצה יכול להעביר את זה לצד השני, זה יוצא מינוס 1.5 T בריבוע פלוס 24, תעשו מוד 5-3 אם אתם רוצים, A שווה מינוס 1.5, B שווה 0, C שווה 24,
או במקרה יותר פשוט, אפשר לחלק ב-1.5. 24 חלקי 1.5 זה יוצא 16. T בריבוע שווה 16, הפתרון של זה זה T שווה פלוס מינוס 4. כן, הפתרון של זה, T בריבוע שווה 16, זה או T שווה 4, או T שווה מינוס 4. האם אני צריך להתייחס לכל אחד מהם? לא. T מינוס 4 לא מעניין אותי. הרבה פעמים אתם יודעים, שואלים אותם, למה? אמרו, כי T שלילי, כי זה יצא שלילי. הוא יכול לצאת שלילי, אבל הגבילו אותנו. אמרו לנו שאנחנו קודם כל בתחום ב-X גדול מ-0, אז T שווה מינוס 4 לא מעניין. גם אמרו לנו ש-T הוא בין 2 ל-8, אם אתם זוכרים, בתחילת השאלה. אז T שווה מינוס 4 לא מעניין. אנחנו עכשיו נבדוק האם זה באמת נותן לנו מקסימום. איך נעשה את זה? בעזרת טבלה. ניקח טבלה, 4, איפה שמים בנגזרת? מינוס 1.5 פלוס 24 חלקי T בריבוע, אני רושם פה X בריבוע. עכשיו אני אציב מספר מפה, לדוגמה 3, ומספר מפה. קלק 3, זה נתן לי פלוס 7 שישיות. נציב 5, שייתן שלילי, מינוס 27 חלקי 50, מינוס. אז הפונקציה עולה פה, יורדת פה, ולכן זה מסביר ש-T שווה 4, נותן, עושה מקסימום לפונקציה הזו. עכשיו, סעיף אחרון, אומרים לנו, כבר האם ייתכן ששטח המשולש ACD, השטח של המשולש שהתייחסנו אליו עכשיו, האם הוא שווה ל-1? בגרסאות אחרות אמרו הוא 6. אני אתייחס לשתי אלה אפילו. מה זה? כשמצאנו T שווה 4, הוא אמר, נקודה C יכולה לשחק פה, אתם רואים? כל פעם שאני אשחק איתה, המשולש ה-ACD משתנה, הצורה שלו, הגודל שלו. וכל פעם מקבלים שטח אחר. אמר לי, הדבר הזה, הניתוח של הדבר הזה, אמר, אם תזיז את C ככה ש-X יהיה 4, T יהיה 4, אתה תקבל את השטח המקסימלי. תכף תזכירי לי, לא עניתי תשובה מלאה לסעיף הקודם, תכף אני אומר. אם תציב פה, אם תמקם את C ככה שה-T שלה יהיה 4, השטח של המשולש יהיה הכי גדול. אז בואו נראה מה השטח הכי גדול. נלך לפונקציה של השטח, זוכרים זה שטח המשולש? וזה זה, נציב בה 4. אני עושה 15 פחות 1.5 כפול 4, מינוס 24 חלקי 4. יוצא 3. השטח המקסימלי של המשולש הזה, 3 יחידות. האם ייתכן שיהיה שטח גדול מזה? לא. ולכן בגרסה אחרת ששאלו, האם ייתכן שהשטח 6? לא. כי השטח הכי גדול, שטח מקסימלי, זה אין יותר ממנו. מקסימום, אין יותר ממנו. הוא 3, ולכן לא יכול להיות שטח 6. במקרה שלנו, האם ייתכן שטח 1? כן. כל דוגמה של שטח שהוא קטן מ-3, יכול להיות, מ-3 ומטה, משום שנשחק עם נקודה C, אנחנו נקבל כל מיני שטחים, אבל השטח לא יכול, השטחים של כל המשולשים שנקבל, תזיזו נקודה C לפה, הנה המשולש, תזיזו אותה לפה, הנה המשולש. כל השטחים האלה, אם תחשבו אותם, וזה אינסופים, לא תעברו את 3. האם יכול להתקבל פחות שטח, פחות מ-3? כן. יכול לומר, האם ייתכן שהשטח חצי, האם ייתכן שהשטח 1.5? כן, כן, כן. כל עוד קטן מ-3, אנחנו נענה להם כן. גדול מ-3? האם שטח יכול להיות גדול מ-3? לא. אמרתי שאני צריך לענות תשובה מלאה, אז לא אמרו לי, מצא את שיעורי T שעבורו השטח מקסימלי, אמרו, מצא את שיעורי נקודה C. אז עשינו את העבודה. מצאנו את T, לא לשכח לתת תשובה סופית. C זה, נכון? אז C. זה T, ה-X של זה T, T זה 4, וה-Y זה 3 מינוס 6 חלקי 4, חלקי T. 6 חלקי 4 זה 1.5, 3 פחות 1.5 זה 1.5. אם נקודה C תהיה ממוקמת במיקום הזה 4.1.5, השטח שיווצר פה, הגודל שלו 3, והוא יהיה הגודל הכי גדול מכל המשולשים האפשריים פה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני מודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.